בואו נדבר על איך אנחנו מנצלות כמה שניתן את המצלמה שיש לנו בפלאפון כדי לייצר לא רק תוכן איכותי אלא גם תוכן שנראה טוב. הדבר הראשון זה לפני כל צילום לקחת מצלית של משקפיים ולנקות את העדשה. הטלפון הזה נכנס לנו לכיס, אנחנו נוגעות בו בידיים, הוא אוכל איתנו צהריים, הוא נכנס איתנו לשירותים, אז חוץ מחיידקים יש גם הרבה סמאג', אתם לא מבינות כמה הדבר הזה יכול להשפיע. הדבר השני והלא פחות חשוב זה שהמטרה של הסרטון זה שיראו אתכן, אז תבחרו לצלם במקומות מאורים ואין כמו אור טבעי. אבל אם אין לכם אור טבעי או שאתם לא מספיקות לצלם באור יום, אתן יכולות להשתמש בתאורה מלאכותית, כמו שאני משתמשת פה כרגע יש פה רינג, כי אין לי הרבה אור בבית בצורה טבעית והחלון שם הוא פיצי. אבל אם הסרטון יצא חשוך מדי או לא נראה לכם מספיק טוב, אתם תמיד יכולות להכניס אותו לאפליקציה כמו אינשוט ולשחק עם תיקוני הצבע. זה לא ישפר ב1,000,000%, זה כן יעשה עבודה טובה, ושוב אני אדגיש, הכי טוב זה לצלם באור טבעי. דבר שלישי, ואם זה לא ברור מאליו, אז אני עכשיו אעשה את זה ברור מאליו, אנחנו מצלמות לרשתות החברתיות ולכן אנחנו מצלמות לאורך ולא לרוחב. תדאגו למקם את עצמכם נכון בפריים, שזה אומר לא נמוך מדי ויש מלא מרחק ביני לבין גבול הפריים העליון, וגם לא יותר מדי לחוץ כזה שהגבול לוחץ לי על הראש, אלא למקם את עצמנו נכון, זה אומר שאנחנו רוצות שהעיניים שלנו יפגשו את העיניים של הצופה, כמו שאני מסמנת עם היד שלי, כשהכתוביות בעצם יופיעו באזור הזה. לא למטה מדי, איפה שבכל הרשתות החברתיות יש כל האייקונים והבלגן, וגם קרוב לפנים כדי שירגישו את הווייב שלנו, שזה הדבר הכי חשוב. ולא לשכוח להסתכל לעדשה, לא על עצמנו, עכשיו אני מסתכלת על עצמי, אז יופי, אלא להסתכל לעדשה כדי לפגוש את העין של הצופה שלנו. אם יש לכם מיקרופון נייד כזה מדהים, אם לא, הכל בסדר, פשוט תצלמו במקום שקט, שמצד אחד גם יהיה שקט שלא יפריע לצופה, וגם שלא יפריע לכם, כי כשיש אנשים מסביבכם, אז גם הרעש יכול להפריע לכם להתרכז, וגם יכול להפריע לכם לדבר בביטחון ולהביא את עצמכם בצורה הכי טובה שאפשר. אחד המושגים ביצירת סרטונים ובכלל בתוכן ברשתות החברתיות נקרא הוק. הוק זה כמו קרס של החכה שבעצם תופס את הצופה שלכם ודג אותו, גורם לו לעצור את הגלילה ובעצם להתרכז ולצפות בתוכן שלכם. יש כמה סוגים של הוקים. יש הוק שהוא טקסטואלי, שמה שהוא נכתב על המסך, הכותרות, או הוק מילולי של מה שאני אומרת, אבל יש גם הוק שהוא נקרא הוק ויזואלי. הוק ויזואלי זה איזשהו אלמנט מגנות, כי הוא בעצם יוצר איזשהו הפרעה ברצף של הצפייה, וגורם לאנשים לייצר על הסרטון שלנו. אנחנו נרצה להוסיף הוקים ויזואליים לסרטונים שלנו. זה יכול להיות איזשהו משהו מקורי או מפתיע שאנחנו נלבש, זה יכול להיות איזושהי תנועה בפריים, התנועה שלנו לתוך הפריים, אבל מה שכן אנחנו רוצות לייצר איזושהי תנועה בהתחלה שתגרום למוח של הצופה להגיד, אופה, קרה פה משהו שאני לא רוצה לפספס. דגש חשוב, אני אוהבת לערוך באינשוט, אני חושבת שזאת אפליקציה נפלאה וידידותית למשתמש, אבל אתן תערכו איפה שנוח לכן, תערכו בקנווה, תערכו בקפקט, תערכו באדיטס החדשה, זה לא משנה, אנחנו רוצות לעבוד איפה שנוח לנו. עכשיו נעבור לאחד האלמנטים הקריטיים בווידאו, והוא קריזמה, וקודם כל נגדיר מה זה לא קריזמה. לצעוק על אנשים, לא קריזמה. לגדלייט, לא קריזמה. להכאיב לאנשים, לא קריזמה. פאסיב אגרסיב, לא קריזמה. מה זה כן קריזמה? קריזמה זה קסם אישי וביטחון, ולכל אחת ואחת מאיתנו יש את זה בצורה שונה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לבקש זה בואו נוותר על ההשוואתיות בין אחת לשנייה, כי אנשים יעלו פה סרטונים, ובואו נתרכז בלהיות אנחנו בגרסה הכי טובה שלנו. פשוט תזכרו שדומה מושך דומה. אז אם אתן אוהבות לדבר בצורה מסוימת, אנשים אחרים כנראה ימשכו לאנרגיה הזאת. ואם אתן דווקא מדברות בצורה חלשה יותר, אבל זה הקסם האישי שלכם, ככה אתן מדברות, גם כשאתן הכי בתשוקה שלכם והכי באלמנט שלכם, הכל בסדר. זה מה שאנשים שהם הנכונים לכם, התמגנטו אליו. עוד רגע אחד של נרמול, אם אתם אומרות איזה יופי אורית את מדברת בשצף קצף, אנחנו בחיים לא, אנחנו לא ככה, כאילו כזה, אז אני רק רוצה להסביר לכם שיש לי פה טקסט על המחשב פתוח, ומדי פעם אני שוכחת את מה שאני רוצה להגיד, וכן אני קצת יותר מיומנת, כי אני עושה את זה ביום יום, אבל גם אני כותבת, אני מאלה שכותבות את מה שאני רוצות להגיד, מסתכלות ואז אומרות את המשפט, ככה אני עובדת גם בסרטונים שלי, זאת ההמלצה שלי, זה מה שעובד לי. אם אתן אוהבות לכתוב בנקודות, אם אתן לא אוהבות לכתוב, אוהבות לשלוף מהמותן וזה עובד לכן, אני לא הולכת לקחת את זה מכן, אני לא הולכת לשנות לכן, אני יכולה רק להמליץ לכם על מה שעובד לי. אנחנו רוצות לעבוד בשיטת מה שעובד לנו. יאללה, אנחנו הולכות להתחיל עם המשימות הראשונות שלנו לאתגר, אבל רגע לפני שאני שולחת לכם את המשימות, סמנו לי על הסרטון הזה עם איזה אימוג'י חמוד שאני אדע שאתן יחד איתי ואפשר להתחיל.